מוסד. הפך להיות מוסד. הוא פועל כבר 15 שנה והוא שוקק חיים. הגלריה היא אחת מהגלריות הראשונות שהוקמו בירושלים כגלריה חברתית. אני צלם, הסטודיו שלי פה בשכונה. הדלת פה תמיד פתוחה. זה נותן המון המון לי לסביבה ולשכונות פה. כשהיה לי את היום הולדת 75, עשו לי הפתעה ושמו את כל הציורים שלי שם על הקיר. הגענו לברבור ושם כל הציורים שלי וכל המשפחה. הגינה של ברבור זה בין הגינות הקהילתיות הראשונות בעיר, בירושלים. המפגש החברתי, המקום הזה שעובדים ותוך כדי מדבר עם הבן אדם שלידך על מה היה או לא היה בחיים שלך. באים, כל אחת מספרת מה שהיה עבר עליה, אוכלות קצת. ואחרי כך אנחנו יושבות לצייר. סטודנטיות חרדיות, סטודנטים חילונים כמובן, יהודים, ערבים, צעירים, ילדים ומבוגרים. והם כולם מגיעים לכאן ובעצם פוגשים אחד את השני. יש משהו מאוד מרגש בזה שאומנות יכולה להיות משהו שמחבר בין אנשים במקום מפגש. איכות של התערוכות כאן מבחינת אומנות היא באמת מאוד גבוהה. חוץ מזה יש תערוכות חברתיות של כל מיני עמותות שאנחנו מקבלים איתן דיאלוג, כמו עמותת שקל, שזה בעצם שירותים קהילתיים לאנשים עם צרכים מיוחדים, והשנה הולך לתערוכה חדשה של אנוש. המקום כמעט בשבילי הכל אידיאלי בשביל לעשות תערוכה. היום אנחנו בפתיחה חגיגית של תערוכה פוגה בשלושה קולות, והאומנים והאוצרות והאוצר של הגלריה כאן. מיד גרמו לנו להרגיש בבית ולהרגיש שזה איזשהו מקום שמקיים חיים קהילתיים ותרבותיים. יש כאן גם תערוכות אומנות, אבל גם יש כאן המון אירועים של חברה וקהילה, כמו שירה ונגינה וספרות. I choose Jerusalem. Eternal Jerusalem and its unending construction. הגלריה נותנת לנו להשתמש בחלל באופן חופשי, ולראות נותן לנו להשתמש בחלל, גם עובד איתנו על האירועים. חבר'ה שסיימו עכשיו את לצלם, מסררה, תיאטרון החזותי, שיהיה להם איזשהו מקום להציג פה בתוך העיר, מקום להתבסס, להראות איזשהו צעד ראשון לתוך העולם, אנחנו דואגים לתת איזושהי אופציה להישאר כאן בעיר. הרעיון הוא באמת להביא איזשהו מגוון שמייצג את החברה, ואנחנו מאמינים ורואים בעצם שהכל יכול להתקיים במקביל. מרכז תרבות. מרכז תרבות ביתי, לא מרכז תרבות כמו תיאטרון ירושלים, שאתה לא יכול להיכנס, קודם כל אתה צריך להתלבש ככה, ושנית אתה צריך לקנות כרטיסים שאין לך את הכסף. כל הדברים היפים, הקטנים, כמו הסנדלר הקטן שישב כאן, והמכולת הקטנה. זה משהו בשביל אנשים שאין להם כל כך הרבה כסף, ואין להם כל כך הרבה תוכניות, הם נכנסים ויש משהו יפה.